אתה מצטלם ליד מכונית אדומה אמריקאית, משרבב שפתיים, אתה כותב: אני אוהב את אריק איינשטיין, אני בחור טוב ומשפחה טובה. מחפש את האחת. מעדיף בהירות ודקות. אני מהנדס, אני עורך דין, אני בדרך להגשים את החלום שלי. אני מחפש קשר רציני, אני מחפש קשר רציני או זמני. אני אוהב את הבשר שלי, well done. אני מכין את השקשוקה הכי טובה בעולם. אתה מצולם על טנק, יושב על הצריח, אתה תותח מן הרגליים שלך, משקפי שמש על העיניים, מחייך, אתה כותב: אני רוחני. אני עוסק ברפואה סינית, אני מאוד מחובר לעולם הפנימי שלי. אני מחפש קשר רציני, אני מחפש קשר רציני או סקס. אני מכין את השקשוקה הכי טובה בעולם. אמהות מתות עליי, בנות מצטער, מזרחיות זה פחות הכיוון שלי. אתה מצולם על הרים טיבטיים ושלגים, אתה כותב: אני אוהב את השקיעה מול הים, הגודל כן קובע. אני מחפש מישהי שיודעת מה היא רוצה מהחיים. אני מחפש מישהי שיודעת מי היא. אני טבעוני. אני מחפש בחורה מבית טוב. אני מחפש קשר. אני מחפש אהבה, אני מחפשת. תודה.